אני מצלם בגלל שאני אוטיסט, שיש אזעקה. מחכים לטיל. שטילים. יו! איזה נדיר. ארבע טילים. יו! יש עוד! יו! כמה טילים. יו! הכל מתפוצץ פה למעלה. כל המכוניות נדלקו ונחבו לרגע. זה היה מפחיד. יו. נראה לי זה הולך ליפול עליי. פוק. זה היה ממש מלחיץ. כן, לעוד אחד. אולי יהיה. כן. זהו.